מציאות של עבר והווה. הייתה מציאות של אנחנו ביחד, גם בהיות רחוקים ולחוד. אני יודעת, הכל לטובה, מה שהיה תם, זאת עובדה. אבל עלינו מחסיר לפעמים פעימה, לא מבין נכוחה בכואב. מדי פעם ולהרף עין, במציאות כנראה הזויה, אני שומעת אותך, את קולך, קול תומך, מחמם לב, כל כך מייטף, או גוער ונוזף, ותמיד, כן תמיד אוהב. ואולי קולך שנטמע בי, הפך לכמו חלק מקולים פנימי, ריגוש חונק את גרוני, ותחושה של מציאות מוכרת, שעבורי הייתה כה נהדרת. הייתה מציאות של אנחנו ביחד. היום זה אני, ואתה אינך. ולפעמים לחרף עין, במציאות אמיתית או הזויה, באושר של פעם אני חשה עדיין, החוזר וממלא את ההוויה.